את הנרי פורד, יצרן המכוניות האנטישמי. או ג'וזף קנדי, שגריר ארצות הברית בלונדון, שהיה פרו-גרמני. בנו ג'ון, שעתיד להיות נשיא ארצות הברית, תומך במדינות אירופה הדמוקרטיות. התנועה הנאצית האמריקנית, שהייתה פעילה מאוד באותן שנים, תורמת לאווירת ההתלהמות ששררה בארצות הברית של ראשית 1940. ובאירופה גם התנועה הנאצית האנגלית פעילה למדי, עד לרגע שבו תוצא אל מחוץ לחוק. אוזוולד מוזלי, הפירר האנגלי, קורא תיגר על הממשלה בלב לונדון ממש. הוא עתיד לבלות את שאר ימי המלחמה בכלא. סיסמתו של מוזלי, הפסיקו את המלחמה, נוסחה בהשראת הנאצים הגרמנים שחתרו באותם ימים לחתימת הסכם שלום נפרד עם בריטניה. אך ווינסטון צ'רצ'יל כבר החל לשמש ראש ממשלת בריטניה. עלינו ליזום מתקפה, הוא עומד על דעתו שוב ושוב באוזני הצרפתים, הגנרל גמלן והאדמירל דרלן בעת ביקורם הרשמי בלונדון.